איך עומדים? אנחנו בפרק נוסף של מה מחכה לנו החודש, באיחור קל, כי הייתי בחופשה, אין מה לעשות, צריך גם לנוח. נעשה את זה קצר בענייני. החודש, מבחינת כוח, שני אימוני כוח בשבוע. אימון אחד, אנחנו הולכים לעשות חמישיות של בק סקווט ועשיריות של פושה. אוקיי? אין אחוזים בסיפור הזה, אנחנו הולכים לעבוד כל אימון לפי תחושה, ככה שגם מי שלא מספיק עקבי, לא באמת עושה את זה פעם בשבוע, כל שבוע יוכל לבוא ולתת את המקסימום בכל אימון שהוא כן מצליח להגיע אליו. האימון השני של כוח שהולך להיות, הולך להיות עשיריות של דדליפט, נפח גבוה, משקלים נוחים, וחמישיות בפולאפ, במתח. אוקיי? וזה בדיוק הזמן לכל החבר'ה שמתקשים, להשתפר במתח, לבנות משקל, לעשות עבודה אקצנטרית ולהתחזק בסיפור הזה. אימון נוסף שאנחנו הולכים לעשות, אימון וייטליפטינג טכני, אנחנו הולכים לתרגל ספליט ג'רק. אוקיי? תנועה שהיא באמת מאוד מורכבת, מאוד טכנית. יהיה לזה שני כיוונים שנעבוד אליהם, יהיה גם תרגול טכני וגם תרגול כוח, זאת אומרת גם לבנות משקל בתרגיל. לא תרגיל כזה נורא, גם מי שפחות טכני, פחות מסתדר, יצליח להניע שם משקלים די טובים. אימון נוסף הוא אימון מידליין, מה שאני אוהב לקרוא לו, זה בעצם כל החלק שמחבר לנו את כלוב הצלעות לאגן. אוקיי? כל מי שחושב שאנחנו הולכים לעשות, לפתח קוביות, אז לא. כל הרעיון של עבודת מידליין זה קודם כל לחזק את כל האזור שאמור לשמור לנו על העמוד שדרה חזק ובריא, ולהעביר כוח בצורה יעילה בין פלג גוף תחתון לפלג גוף עליון, והפוך. אוקיי? וסקיל של החודש, אינסטנט פוש-אפס, שכיבות צמיחה בעמידות ידיים, שתרגל את זה בעבר, יש לו בטח כבר את הכלים, פשוט הולכים לתכון את זה עוד קצת, לעבוד ביחד. חשוב שתגיעו, חשוב כמו כל סקיל שתרגלו את זה גם לבד, תקבלו את הכלים, אבל לעבוד על זה. זהו, זה ככה בגדול מה שיש לנו החודש, כמובן אם יש אימוני זוגות, אימוני שבת בנצ'מרקים, תבואו, תעשו, תהנו, נתראה.